תהילים היומי היום וו לחודש פרק למדה בעמוד 58 פאז' 58 לדוד ריבה השם את יריבי לכו נרננה על אדוני נריע לזור ישרנו נקדם אפניו בתודה וזמרון נריע לו כי אל גדול אדוני מלך גדול על כל אלוהים לדוד ריבה אדוני את יריבי לחמת לוחמי החזק מגן וסינה וקומה בעזרתי וערך חנית וזכור לקראת רודפי אמור לנפשי ישועתך אני יבושו יקלמו מבקשי נפשי יסוגו אחור ויחברו חושבי רעתי יהיו כמוס לפני רוח ומלאך אדוני דוחה יידר כם חושך וחלקלקות ומלאך אדוני רודפם כי חינם תמנו לי שחת רשתם חינם חפרו לנפשי תבואהו שואה לא ידע ורשתו אשר תמן תלכדו בשואה יפול בה ונפשי תגיל באדוני תסיס בשועתו כאל עצמותי תאמרנה אדוני מי חמוך מסיל עני מחזק ממנו ועני מאביון מגוזלו יקומונו ידי חמאס אשר לא ידעתי שאלוני ישלמוני רעת אחת טובה שיכול לנפשי ואני בחלותם לבושי שק עין נטי וסום נפשי ותפילתי על חיקי תשוב כריע כאחלי תלכתי כאבל הם קודר שחותי וסלעי סמחו ונאספו נאספו עלי נחים ולא ידעתי קרעו ולא דמו בחנפי לערם העור חרוק עלי שנמו אדוני כמה תראה השיבה נפשי משוהם מכפרים יחידתי עודך בקהל רב בעם עשומה אלה לכה אל ישמחו לי אויבי שחר צנאי חנם יקרסו עין כי לא שלום ידברו ועל רגעי ארס דברי מרמות יחשובון וירחיבו על פיהם אמרו יח יח ראית עינינו ראית אדוני אל תחרש אדוני אל תרחק ממני העיר יכניס על משפטי אלוהי ואדוני לריבי שופטני חסדך אדוני אלוהי ואל ישמחו לי אל יאמרו בלבם יח נפשנו אל יאמרו בלענו יבושו יחפרו יחדיו שמח הרעתי ילבשו בושת וכלימה מגדילים עלי יערונו ישמחו חפש לסדקי ויאמרו תמיד ירדל אדוני יחפש שלום עבדו ולשוני תגס תקיך כל היום תהילתך לנסע לי עבד אדוני לדוד נאום פשע לרשע בקרב לבי אין פחד אלוהים לנגד עיניו כי יחדיק אליו בעיניו למסור אמונו לסנור דברי פיו אהוינו מרמה חדל להשכיל להטיב אהוין יחשוב על משכבו יתייסב על דרך לא טוב רעה לא ימאס אדוני בהשמיים חזדך אמונתך עד שחקים שדחתך כהרל משפטיך תאום רבה אדם ובמה תושיע אדוני מה יקר חזדך אלוהים ובני אדם וסכנפיך יחס היון יוויון מדרשת ביתך ונעל עדניך תשכם ימיך מכל חיים באורך נראה אור משוח חזדך ליודעיך וסדחתך לאיש חלב אל תבואי נראה גלגעות ויד רשעים אל תנידני שם נפלו פועלי אבן דוחו אלוהיה חלו קום לדוד אל תתחר במרעים אל תקנה בעושי עבלה יכי חסיר מהירי מעלו וחיר דשא יבולון בתעבדוני מעשה טוב שכון הרס שכון ארס ורועי אמונה ויתענג על אדוני ויתן לך משאלות לבך גול על אדוני דרכך ובטחה אליו והוא יעשה ועושיך אור צדקך ומשפנתך כסעוריים דום לאדוני ויתחולל לו אל תדחר במסליע דרכו ואיש עושה מזימות הרף מאף ועזוב חימה אל תדחר אכלי הריע אם הרעים יקר אתון וקורי אדוני הם הירש או ארס ועוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקום ואיננו וענבים ירש או ארס והתענגו על רוב שלום זומם רשע על הסדיק וחורך עליו שינר אדוני ישחק לו יראה יבוא יומו חרף פתחו רשעים וידלכו קשתם להפיל עני ואביון לדוח ישחי דרך חרבם תבוא ולבם וקשת אותם תשברנה טוב מעט לסדיק מהמון רשעים רבים כי זה רעות רשעים תשברנה וסומך סדיקים אדוני יודע אדוני אמת אמימים ונחלתם לעולם תהיה לא יבוש ובעת רעה ומרע עבו נסברו כי רשעים יובדו ויואיבי אדוני ככר קרים כאלו ועשן כאלו לא ירשע ולא ישלם וסדיק חונן ונותן אם מבורך וירשו הארץ כולה לאו יקרדו, מאדוני מסעדכם ורקוננו, ודרכו יחפש, יפול לא יוטל, כי
כי אדוני סומך ידו, נער הייתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק מעזב, וזרעו מבקש לחם. כל היום חונן מלווה, וזרעו לברכה, סור מרם עשה טוב, ושכון לעולם, כי אדוני אוהב משפט, ולא יעזוב את חסידיו, לעולם נשמרו, וזרע רשעים נחלט, צדיקים ירשו ארץ, וישכנו לעד עליה, וצדיק יגיע חוכמה, ולשונות תדבר משפט, תורת אלוהיו בליבו, לא תמעד שוראו, סופר שער לצדיק ומבקש להמיתו, אדוני לא יעזבנו בידו, לא ירשיענו בשפטו, קוויל אדוני ושמור דרכו, ויום ימחה לרש לארץ, ויקרן רשעים ותראה, ראיתי רשע עריס, ומתעורר כאזרח רענן, ויעבור עינינו, ואבקשהו אלו נמסה, שמורת מורה ישר, יחרית לאיש שלום, ופושעים נשמדו ידיו, אחרית רשעים נקראת, שועה צדיקים אדוני, מעוזם ברית שרה, ויעזרם אדוני ויפלתם, פלתם רשעים ויושעים, כי חסו בו, מזמור לדבי להזכיר, אדוני, אל בקספיך תוכחני, וחמתך תייסרני, כי חסיך אני חטובי, ותנחת עלי ידיך, אין מתום בבשרי מפני זרמך, אין שלום בעצמי מפני חטאתי, יעוונותי עברו ראשי, ימסר כבד, יכבדו ממני, לבישו נמקו חבו אותי, ופני יועלתי, נעוונתי שעות יען מאוד, כל היום חודר הלכתי, כי חיס עלי מלאו נקלה, ואין מתום בבשרי נפורותי, ונתקטי עד מאוד, שערתי מנעמת ליבי, אדוני, נרדי חכל תאוותי, ונחתי, ומחלו נסתר, לביסחר חר עזב אני חוחי, ואורי עיני, גם הם אין איתי, ואווי ורעי, מן נרדי יעמודו, וקרובי מרחוק עמדו, ואין הקשר ומבקשי נפשי, ודור שרעתי דיברו אבות, ומרמוד כל היום יגו, ואני כחרש לא אשמע, חילם לא יפתח פיו, ואין כאיש אשר לא שומע, ואין בפיו תוכחות, ילכת נאכלתי, אתה תענה, אדוני אלוהי, כי אמרתי, פן ישמחו לי, ומותרר לי עלי יגדילו, כי אני לסלע נכון, מכוון יגדי תמיד, כי אהרון יגיד, אדאר מהחטאתי, ואויבי חיים עצמו, ורבו שונאי שקר, ומשלם מרוע תחת טובה, הסתנוני תחת רדפי טוב, אל תעזבני אדוני אלוהי, אל תרחק ממני, חוש אלי עזרתי, אדוני תשועתי, מתנסיון ישועת ישראל, שעון רשות עמו, הרי יעקב זמן ישראל, שעון צדיכים אדוני, מעוז המאי צחר, ויעזרם אדוני פלתם, פלתם ירושעים ירושעים, יחסו בו ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.